פריחת הפקן המסמיר והקיר, חלון אל ירח בגן הרפילים, רק גשם קטן, רק משב של אוויר, כי כשהוא לא שמח עצוב גם אצלי, תן הציץ שצומח ופרח זקן, שכל העלים בו יראו לו שכן, אל תוך הדנית של אוהב לא אוהב, העלים של הלא ינשרו מהלב. גם עם מקלות בגלגלים, גם עם כל השבילים עוד לא סלולים, וצריך לעבוד הרבה הרבה הרבה, מעוד שנה לעוד שנה, תצבע את התמונה במשב של אוויר או בגשם קטן, במסמר ובקיר בפריחת הפקן. סופים נסגרים, התחלה שתרחב בחודש סולח כזה אלולי, רק תן לו בקרים חדשים לעיניו, כי כשהוא לא פוקח חשוך גם אצלי, או הציץ שצומח